מכינים טבעת. מכינים טבעת, אוקיי, אחד. ושתיים. מכינים שתי טבעות. שתי טבעות, בבקשה. צריך שתי הטבעות האלה על הלולב שהם יהיו מוסתרים עם ההדסים והערבות. בודקים זה האורך, נכון? כן, זה האורך. אנחנו את שתי הטבעות צריכים לעשות בחלק הזה. מקסימום פה. אז אנחנו מכניסים טבעת ראשונה. כן, שמים פה. עושים סיבוב. ואפשר לעשות כמו קשירה. כמו קשירה. זה טבעת אחת. טבעת שנייה. נשים יותר למטה. באמצע, כן. מהדקים, מהדקים. וזה נהיה קשירה. שתיים קשורות. בשביל מה זה? בשביל להחזיק את הלולב במקום. שאנחנו ביום האחרון, בשנה רבה, מורידים אותם. כי צריך ביום האחרון לסכסך את הלולב. זה כאילו הוא מחזיק את הלולב, שני הטבעות האלה. אבל זה מחזיק אותו רק על האזור הזה. כן, בסדר. כי שם צריך להזיז. שלא יפתח. כשאנחנו מזיזים את הלולב, אז כשאנחנו מביאים אותו למקום, כשמביאים אותו למשל קדימה צריך... לא, נו, באמת. לא, מי מסביר מה, זה לא רוח קודש. עכשיו מכינים 3 טבעות. 3 טבעות. באינטרנט אנשים צריכים לדעת מי זה. 3 הטבעות. מחזקים כל העסק הזה? הם צריכים להיות. למה שאני איך אתה שם ערבות והדסים? צריך שההדסים יכנסו את הערבות. זה עד עכשיו ככה. הדס, ערבה בצד ימין, ערבה בצד שמאל. גם הדס ערבה בצד ימין בצד שמאל, והערבה באמצע נתת קצת. הופ, סגרנו, כן. עכשיו, 3 הטבעות צריכות להיות ביחד במרחק של טפח. שאצלנו טפח זה 8 סנטימטר. ככה זה, כן? טפח. 8 סנטימטר. בסדר. אבל טפח שלך למשל קצת יותר. כל אחד לפי הטפח שלו. מסוכן מאוד. מביאים לפה. נכנסים את זה. זה יחסי ערבות. יפה. בעדינות. הנה, זה יוצא. אחד מוכן. עושים לסגור. קשירה. אחרי זה אפשר פשוט לפתוח את זה שיהיה יותר נוח להחזיק. מעבירים את השני. טפח. זה לא 8 סנטימטר, זה משהו 3. שלושתם צריכים להיות ביחד. שלושתם! חשבתי אורך ביניהם. לא, שלושתם ביחד. יפה, ביחד או טפח, הבנתי. נעדקים גם את זה. ונעדקים. טבעת שלישית. טבעת שלישית? כמעט אנחנו מגיעים לקראת סוף. יש פה טפח? אני רואה לך ללמוד פה משהו. יש פה טפח? בזה, כן, בסוכת. מה אתה אומר? כן, יש פה הרבה טוב. יש הרבה עניינים. באווירה של תלמוד. וחגים וזמנים לששון. מחזיקים את הלולב, זה השדרה. כן? זה שדרה זאת שדרת הלולב. שדרה אליך שיהיה. אליך, לא מחזיקים את הלולב ככה. נכון. מחזיקים את הלולב ככה. וזה הכל קדימה צריך להיות כאילו. זה אמור להיות גם בצד. ממול, אם אני עושה הפוך לא משנה. מה זאת אומרת? זה, יש פה שדרה, אבל זה צריך להיות מאחרי שדרה. לא, זה צריך להיות ימין השמאל, זה בסדר. זה לא משנה, בסדר. אתה רואה את זה פה? כן. זה נמצא פה. בחב"ד עושים את זה, לא עושים את שמפרידים, עושים את כולם ביחד. השדרה אליך. וזה, שמנו אחד פה ואחד פה, כן. כן, זה כאילו מכסה. כן, הבנתי. זה פה. יפה. בעיקרון, כשיש הרבה הדסים, אז זה מכסה אותם. כן, יפה. 5 דקות סרט. תודה רבה, רועי.